4 אמהות, 3 אבות, 2 לוחות הברית, אחד אלוהינו יושב בשמיים ובארץ. 12, מי יודע? 12, אני יודע. 12, שבטיה, 11 כוכביה, 10 דיבריה, 9 ירחלדה, 8 ימי מילה, 7 ימי שבתא, 6 סדרי משנה, 5 חומשי תורה, 4 אמהות, 3 אבות, 2 לוחות הברית, אחד אלוהינו יושב בשמיים ובארץ. 3, מי יודע? 3, אני יודע. 3 מידיה. 13. 13, מי יודע? 13, אני יודע. 13, מידיה. 12, שבטיה. 11 כוכביה. 10 דיבריה. 9 ירחלדה. 8 ימי מילה. 7 ימי שבתא. 6 סדרי משנה, 5 חומשי תורה, 4 אמהות, 3 אבות, 2 לוחות הברית, אחד אלוהינו שבשמיים ובארץ. יפה.